שלום, שלום לכולן, שלום לכולם, מה שלומכם? איך עובר עליכם הקיץ הזה, עם כל מה שהוא מביא איתו? אני מקווה שהוא מביא איתו גם דברים טובים, ולא רק חוסר סבלנות והזעה וחום וקוצר רוח, אלא גם הרבה שינויים טובים וטרנספורמציות. בהחלט הזמן לזה. הנה אנחנו בעיצומם של כל השינויים שככה התבשלו בנו בזמן האביב. עכשיו הם מתפרצים החוצה, אני בטוחה שאתם מרגישים את זה בכל מיני צורות. אחת מהצורות היא מערכות יחסים שמשתנות, או מתפרקות, או מתחברות יותר, או שאנחנו עוברים איזשהו שדרוג בתוך מערכות היחסים שלנו. לא רק הרומנטיות, כמובן המשפחתיות, ובין חברים וחברות, וקהילה, ובכלל, ככה, הקיץ הזה הביא המון המון אור שנשפך על כל מיני סיטואציות ומצבים שהיינו בהם כבר הרבה זמן. המון סימני שאלה בעצם הגיעו ככה אל האמת, וגם אם זה לא קל לקבל את זה ולפגוש את המקומות האלה, אז אני רוצה לחזק אותנו ולהגיד לנו שזה טוב וזה לטובה וזה לטובתנו. יש דברים שפשוט לא יכולים להמשיך להתקיים כמו שהם התקיימו עד עכשיו. בפנים אנחנו יודעים את זה כבר, ומה שקורה זה פשוט ההדהוד מהפנים החוצה. אנחנו רואים את זה גם במציאות. אז כן, איפה שצריך אנחנו נפרדים, ואיפה שצריך אנחנו מבקשים את השינוי, הרבה מתוך מקום שאומר, אני לא יכולה, אני לא יכול להמשיך עוד ככה. אני השתניתי, יש בי משהו שמבקש דברים אחרים, הדינמיקה הזאת כבר לא יכולה להמשיך באותה צורה. אני זקוקה למשהו אחר, אז נברך אותנו על זה שאנחנו באומץ לב הולכים בדרך שלנו, גם אם זה לא כזה פשוט וזה כואב וצריך כזה לעבור אולי איזה תקופת אבל וככה קצת אולי איזה רגע של אה, עצב או פרידה. אבל יחד עם זאת, לברך גם את כל השפע והדברים הטובים שכן בעצם, גם אם אנחנו לא רואים את זה עכשיו, אנחנו בעצם כשאנחנו מזיזים משהו שכבר לא משרת אותנו, אנחנו מאפשרים מרחב ודרך למה שכן משרת אותנו ולמציאות החדשה שאנחנו מבקשות להכניס לחיים שלנו. אז, אז וואו, זה מרגש וזה משמח, אנחנו ככה בחודש אלול, וזה כזה מין זמן גם להרבה ככה תפילה ובקשה ולראות לקראת חגי תשרי מה אנחנו רוצים באמת עבורנו בשביל השנה החדשה. אז אחד מהם זה באמת היה מערכות יחסים, ובכלל המערכת יחסים שלנו בפנים עם עצמנו, כל מיני מקומות שאנחנו כבר דפוסים ומקומות שאנחנו כבר מרגישים שהם כבר לא משרתים אותנו בדיוק כמו מערכות היחסים מסוימות. אנחנו הגענו לאיזושהי רוויה, ועכשיו זה הזמן להתחיל ופשוט להיות בניקוי פנימי לתוך הדברים החדשים האלה, שוב שמבקשים להגיע, בעצם מקרב אותנו אל האני האמיתי שלנו ומי שאנחנו באמת. אז כן, זה לא פשוט, זה ככה ממש רכבת הרים, וזה יכול להיות מאוד מטלטל, כל מיני דברים שאנחנו פוגשים, פיזי, נפשי, רוחני, מנטלי. אבל די, תמשיכו את העבודה הטובה, אנחנו בקצב הנכון. גם שנראה לנו שאנחנו לא, ושהכל אבוד, אז לא, אין דבר כזה. תמיד תמיד יש את התקווה. הפעם אני רוצה אה, להעביר איזשהו כלי מאוד מאוד משמעותי עבורי, ואני יודעת שגם הרבה אנשים, בטח בתקופה הזאת, זה בעצם שני כלים משולבים, שזה מדובר בניתוק כבלים אנרגטיים והחזרה של רסיסי נשמה. אז רגע נפצל את זה ונגיד בעצם מה זה ניתוק כבלים אנרגטיים. זה יכול ככה מאוד
להלחיץ אותנו בהתחלה, כשאנחנו אומרים, אוקיי, המערכת יחסים הזאת בעצם אני צריכה לעבור פה ניתוק של כבלים אנרגטיים, כי אנחנו ישר חושבים שזהו, אנחנו עוברים ניתוק ואנחנו לא נהיה עם האדם הזה יותר בקשר, ואנחנו, בעצם זה יכול להיות מאוד מאוד כואב ומפחיד במחשבה שלנו, כן? באסוציאציה. אבל בעצם זה משהו מאוד מאוד חשוב לעשות. בכל מיני מצבים. קחו את זה אליכם, אם אתם רוצים, למתי זה מתאים, ויכול להיות שיש כבר איזה משהו שעולה לכם בזמן שאתם צופים בזה, עולה לכם לראש מערכת יחסים מסוימת, שזקוקה לניתוק של כבלים אנרגטיים. מה זה ניתוק כבלים אנרגטיים? הכבלים האנרגטיים זה בעצם משהו שהוא נוצר, אם זה עם המשפחה שלנו, אז זה מרגע הלידה, ו... וזה הולך ומתרחב ככל שאנחנו פוגשים מערכות יחסים משמעותיות עם עוד אנשים בעולם. בעצם האנרגיה שזורמת בין אדם לאדם היא עוברת במין כמו כבלים כאלה, זה סתם בשביל שנוכל לתפוס את זה קצת יותר, זה לא בדיוק כבל, אבל שנוכל לתפוס את זה במוח האנושי שלנו. אז בעצם האנרגיה שהיא עוברת מאחד לשני, אנחנו מדברים על מישהו, אנחנו מנהלים מערכת יחסים, אנחנו מרגישים, אנחנו חושבים על מישהו, אנחנו מתגלגלים איתו בכל מיני צורות בחיים. הילדים שלנו, ההורים שלנו, מערכות יחסים, זוגיות, חברויות. ויש פעמים שהמערכת יחסים הזו, האנרגיה שעוברת בינינו, היא בעצם כבר הופכת להיות לא נקייה, לא טהורה, יכולה להכביד. נכון, מכירים כאילו רגע נראה איך אפשר אולי לזהות את זה פיזית בגוף שלנו, אנחנו נכנסים לאיזשהו מקום והאנרגיה בו דחוסה, אנחנו נרגיש את זה. מישהו בכלל אינטואיטיבי ומאוד רגיש אנרגטית, ובכלל זה משהו שאנחנו ישר מרגישים. פתאום מין כזה קיבוץ, לא מצליחה ממש לנשום כמו שצריך, אני מתחילה עם כל מיני מחשבות טורדניות, כאילו, איך להביא את עצמי, האם אני מרגישה לא בנוח, אני בחוסר נוחות, משהו כזה מרגיש לי לא מדויק, אוקיי? אז אנרגטית, משהו בעצם חוסם אותי. אז אם אנחנו עובדים הרבה עם הגוף, להבין אינדיקציה מתי אנחנו לא נמצאים במקום שהוא נכון לנו, אז זה אותו הדבר למערכת יחסים. יש פעמים שמערכות היחסים שלנו, זה יכול להיות עם ההורים שלנו, לרוב זה עם ההורים שלנו, הם מערכות יחסים זוגיות שאולי גם אם אנחנו כבר לא בקשר, אנחנו עדיין, האדם הזה, אני עדיין יכולה לגלגל את זה במחשבות שלי, אני עדיין נמצאת בפגיעה, אני עדיין אולי חושבת כאילו מה הוא עשה לי, מה עשיתי לו, מה קרה כאן, איך הייתי איתה, איך הייתי איתו. זה עוד משהו שממשיך להתנגן בתוכנו. כשמשהו נקי, אנחנו לא נחשוב עליו. אנחנו לא, או אם נחשוב עליו זה יהיה רק באמת מתוך מקום של אהבה ללא תנאי, אהבה טהורה. וזה יהיה משהו שהוא מרחיב אותנו ולא מכווץ, ולא מעורר מחשבות שליליות. אז כשמערכת הכבלים הזו בעצם במערכת היחסים, וגם אפשר מסיטואציות, יש סיטואציה שלא הגבתי כמו שרציתי, או הגבתי יותר מדי בדרמה, או כן, כל מיני סיטואציות, קחו את זה אליכם אם אתם רוצים, תעבדו עם מה שעולה, בסדר? מה שעולה לרוב זה הדבר, אפשר לכתוב את זה רגע, ואז נחזור לזה כשנעשה את התרגול. כשמשהו באנרגיה מתחיל להתלכלך. אוקיי? מתחיל לעבור שם דברים בדינמיקה הזו, בלקיחה והנתינה, או בקבלה והנתינה, משהו שהוא כבר לא טוב לנו, פשוט. לא צריך הרבה מילים לזה. אז היום אנחנו נלמד בעצם איך אנחנו מנתקים את הכבלים האלה. עכשיו, כשאנחנו מנתקים את הכבלים האלה, אנחנו בעצם נבצע סוג של חיתוך של הכבלים האנרגטיים, ואז לא להיבהל, מה שמתרחש זה בעצם אפשור
של כמו ריסטארט למערכת יחסים הזו, ואפשור של הזרמה של אנרגיה שהיא נקייה יותר, שהיא מדויקת יותר, שהיא לרוב תהיה עם אור וחיובית, אלא אם כן יש שם משהו באמת בעייתי שדורש ממש ניתוק של מערכת היחסים הזו. אז אנחנו רוצים בעצם להזרים את האנרגיה שטובה, שמעצימה, שמגדילה, או אפילו לאפשר לעצמנו לראות את הסיטואציה או מערכת היחסים בצורה שהיא נקייה. אז אנחנו כמו עושים שטיפה לכל העבר הזה, לכל מה שהיה, לכל מה שעבר בינינו, לכל המילים האלו שנאמרו, לכל האנרגיה הזאת שזרמה בתוכנו ובינינו, אנחנו בעצם מאפשרים לה לעשות ריסטארט, להתחיל מחדש. מאוד מומלץ, זה מאוד משמעותי, ממש נרגיש את זה בגוף כשנעשה את זה, אולי פתאום נבכה מאוד, אולי יהיה לנו מאוד קשה לעשות את זה. יכול להיות שאנחנו נרגיש הקלה ענקית, ולרוב האדם הזה שאנחנו, גם אם זה מישהו שלא היינו איתו בקשר הרבה זמן, ואנחנו פתאום נעשה את זה, אז יכול להיות שהוא ייצור איתכם קשר. כי בצד השני, כמובן שמרגישים את זה. אנרגיה זה אולי משהו שאנחנו לא רואים אותו בעיניים הפיזיות שלנו ביום-יום, אבל אנחנו מרגישים אותו בהחלט כל הזמן. זה חלק בלתי נפרד מהחיים שלנו. אז זה לגבי הכבלים האנרגטיים, ואנחנו, כשנעשה את התרגול, אנחנו נעשה גם וגם. לגבי רסיסי נשמה. רסיסי נשמה, בלי יותר מדי להרחיב כאלה, להפליג לאפיקים של כל מיני עולמות, זה בעצם חלקים מאיתנו או ממישהו אחר שהוכנסו אלינו או שחלק מאיתנו הוכנס למישהו אחר. בצורה הכי ישירה ומשמעותית ועוצמתית, זה בעצם נגרם בקיום יחסי מין, ושם זה בעצם אנחנו ממש מחליפים את הרסיסים האנרגטיים אחד עם השני, כאילו חלק וחלק נשאר באדם שחווינו את זה איתו, זה יכול להיות גם במערכות יחסים, או במצב, לצורך העניין, של טראומה מסוימת שעברנו, חלק מהנשמה שלנו נשאר במקום הטראומה. ואז אנחנו ממשיכים בעצם לחוות את הדבר הזה, זה מגיע לנו, כי חלק מאיתנו ממש נשאר במקום שבו חווינו את הטראומה. או אם חווינו את זה עם עוד אנשים, ממש בסיטואציה. שוב, אם עולה לכם משהו עכשיו, בבקשה, תכתבו את זה. אנחנו לא הולכים לפתוח פה נקודות של טראומה, אנחנו הולכים להחזיר את כל החלקים שלנו אלינו. וזה מאוד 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 מועיל לעייפות כרונית, לחוסר אנרגיה, לתלישות, למצבים שאנחנו פתאום לא, כאילו, מאבדים קצת את חוטי המחשבה שלנו, זה מאוד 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 יכול לתרום ולתמוך בנו בזמן הזה ובכלל. אז זה תרגול פשוט שאנחנו יכולים לעשות אותו, תעשו את זה איתי אם אתם רוצים, וממש לקחת את זה ליום יום, להרגיש מתי חוויתי עכשיו איזושהי סיטואציה לא פשוטה, ומתי אני בעצם צריכה לעשות את זה, מתי אני צריכה לעשות חיתוך של כבלים אנרגטיים והחזרה של רסיסי נשמה. אוקיי? יאללה. אז אם כתבתם משהו, מדהים, בואו נעבוד עם זה. אם לא, קחו לכם רגע, ככה תתרווחו במקום, ואם אתם בנהיגה זה גם בסדר, רק לא לעשות את זה עם עיניים עצומות, obviously,
כן, בכללי כאילו מה שעלה ומה שעולה והאדם שעולה זה מה שאנחנו רוצות ורוצים להתייחס אליו. אוקיי, אז בואו נתרווח ככה ואפשר לשכב, אפשר מה שמתאים ונעשה איזה רגע של חיבור כזה, כמו שאנחנו מתחילים כל התחברות. אנחנו ניקח איזה כמה נשימות טובות עד הבטן התחתונה, ככה ננקה את כל מה שלא שייך לכאן ועכשיו, נרווח לנו את הזמן אה, והמרחב. אוקיי? כרגע אנחנו נותנים לעצמנו את הזמן הזה בשבילנו. ואז מה שאנחנו עושים זה דבר כזה, אפשר לעבוד באמת מהלב, אפשר כזה להתחבר, לשים יד, להניח יד על הלב, יד על הבטן, מה שבא, תעבדו עם האינטואיציה שלכם ומה שנעים לכם, בסדר? זה הכי הכי חשוב. אז בעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו מתחילים בחיתוך של הכבלים האנרגטיים, ואני מבקשת לכבד כל רגש שעולה, וכל ככה מחשבה, כל בהלה, כל דבר שמגיע. כשהוא מגיע, פשוט להיות, לקבל אותו, לא לשפוט את זה, ורק להתבונן בזה רגע. אז אנחנו ככה נשים נעלה בעיני רוחנו את האדם שמולו אנחנו בעצם זקוקים לעשות כרגע את החיתוך הזה. תאפשרו לעצמכם רגע להרגיש ולראות מה קורה לי בגוף. שוב, אולי זה ממש מציף אותי וזה בסדר. לפעמים יש לי חיתוכים אנרגטיים, חיתוכים של כבלים אנרגטיים, אני צריכה לקחת את הכמה דקות האלה, שאני פשוט, אני פתאום בבת אחת עולה לי בכי מטורף, של בכי של תקופה, בכי של כל המערכת יחסים הזו, של שנים על שנים על שנים. פתאום, וואו, משהו קורה שם. אוקיי, אז בואו רגע פשוט קחו לעצמכם את הרגע הזה. ואנחנו מדמיינים או מבקשים לראות, שוב, אני מזכירה לנו שכל אחד רואה בדרך שלו, אולי אני מרגישה את זה, אולי אני ממש רואה את זה, אולי אני צריכה לדמיין את זה, אולי אני מבקשת רגע הכוונה לראות איפה אנחנו מחוברים בכבלים האנרגטיים, איפה אני והאדם שעומד כרגע בעיני רוחים ממולי, תבקשו לראות, ממש ככה, אני מבקש לראות איפה הכבלים האנרגטיים מחברים ביני לבין האדם השני, איפה בגוף. תראו שלאט לאט, אם תאפשרו לזה ולא תשפטו ולא תתחילו אם אני כן רואה, אני לא רואה. רגע, שקט, ותתחילו לראות כל מיני מקומות בגוף שלכם שבעצם יש כבל, שמחבר אתכם אל האדם שממול. זה יכול להיות בראש, זה יכול להיות ממש בעין השלישית, זה יכול להיות בגרון הרבה פעמים, בחזה, בכתפיים, בבטן, ירכיים, ברכיים, כפות רגליים. תסתכלו על הכל, תעשו כמו סריקה מלמעלה. פשוט תיתנו לזה לקרות ולראות. יופי. עכשיו, תדמיינו שביד שלכם יש או מספריים, או סכין, או להב קריסטל כזה, מה שעולה, אבל שימו לב שזה או קריסטל או זהב, אוקיי? שמה שאתם מחזיקים ביד עשוי או מקריסטל או מזהב. ואז אנחנו אומרים דבר כזה,
זה מצווה כעת לחתוך את הכבלים האנרגטיים ביני ובין שם של מי שעומד מולכם, וממש תראו איך אתם חותכים את הכבלים האלה. שימו לב שאתם חותכים את כולם, וגם אם זה קשה, יש כאלה שיהיה קשה לחתוך, עדיין, אם זה לא נחתך, תבקשי שוב ושוב ושוב עד שזה יקרה. וכל כבל, כל כבל כזה שאנחנו חותכים, אנחנו רואים אותו כמו מתמוסס, או שהופך לחלקיקי אור, ופשוט מתפייד או למעלה אל השמיים או אל האדמה. שימו לב שאתם חותכים את הכל, שלא נשאר אף כבל. לפעמים אנחנו גם פתאום נראה ישר איך זה מתחיל, כאילו הכבלים מתחילים מחדש להיווצר. אוקיי, שימו לב שזה כבלים שהם נקיים. שימו לב למה שעובר דרכם ותשאלו, האם זה נקי? האם זה כבל מזוכח? אם לא, תפתחו אותו שוב. יופי. עכשיו נגיד, זה נעשה, זה נעשה, זה נעשה, תודה. ותראו איך אתם עומדים ומולכם האדם שעלה בעיני רוחכם, ותראו שזה נקי, שהמרחב ביניכם נקי. תאמרו לו תודה. יופי. ותחזרו אל התודעה שלכם, אל הגוף, ואם יש עוד אנשים שאתם רוצים לעשות את זה מולם, מרגישים שאתם צריכים לעשות, שוב, מערכות יחסים, סיטואציות, אמ, מערכות יחסים שאתם מרגישים שאולי בזמן האחרון הם פתאום השתנו והפכו להיות משהו אחר, או שכבר צריך את הניתוק הזה, אז תעשו את זה, אוקיי? אותו דבר, תעמיד אותם בעיני רוחכם, דמיינו את הכבלים האלה, תחתכו אותם בעזרת משהו שהוא להב, סכין, קריסטל כזה, חרב, whatever, מזהב או מקריסטל, תעקבו אחרי זה שהכבלים נעלמים, ותאמרו תודה, שחררו אותם חזרה אל חייהם האנרגטיים ותחזרו אל עצמכם. מאוד יעזור אם תתקרקעו אחר כך, אז תשלחו, כמו שאנחנו עושים בכל כל תרגול, את השורשים פנימה, אל האדמה. אוקיי, אז אני מרגישה שזה קצת ארוך מדי, אני אעשה עוד סרטון נוסף על רסיסי נשמה, אם זה מדבר אליכם, אם אתם מרגישים שיש סיטואציות שממש זקוקות להחזיר אתם זקוקים להחזיר את האנרגיה הזאת חזרה אליכם, אז תצטרפו לסרטון הבא. אה, אם עולות בכם שאלות, אם יש דברים שהם לא מובנים והייתם רוצים הבהרה או כל דבר, תכתבו למטה בתגובות, זה ממש ממש יעזור. גם לאנשים אחרים שצופים בזה ואולי חשבו על אותה שאלה ואין להם את האומץ או את הרצון לכתוב, אז תעשו את זה ממש בשבילם ו... ותעשו עוקף, זה גם ממש עוזר, ואם יש מישהו שאתם מרגישים שזקוק לדבר הזה, אני רואה מסביבי המון, בטח לאחרונה, וגם אני ממש צריכה לעשות את התרגול הזה, לפעמים ברמה יומית, כי מערכות יחסים נהיו מאוד מאוד אינטנסיביות ויש הרבה באמת שינויים, אז תשלחו, תשתפו. אה, זהו, תודה רבה, ואם אתם רוצים ניפגש בסרטון הבא. ביי בינתיים.